שלום, שמי יוסי קדוסי, הבעלים של משרד אדריכלות והנדסת בניין ומורשה נגישות. הקמתי את העסק משנת 1994. מאז ועד היום תכננתי מאות וילות ותוספות בנייה ברמת תכנון גבוהות ביותר. היתרון של המשרד הוא שהתכנון האדריכלי, הקונסטרוקציה, הניהול והפיקוח העליון מתבצעים תחת קורת גג אחת. צוות המשרד מעניק ליווי מקצועי וקשר הדוק עם הלקוח. מהרגע שהתקשרות ועד גמר הבנייה, נותנים מענה לצרכים המיועדים של הלקוח. בנוסף, אני מורשה נגישות, נותן ייעוץ נגישות לאדריכלים ולמתכננים, עבור אישורי נגישות להיתרי בנייה ותוכניות עבודה. אישורים לרישיונות לעסק ולבעלי העסקים השונים. סקר נגישות למבנים קיימים למבני ציבור. מלווה פרויקטים מרגע התחלתם ועד סוף הבנייה שלהם. בין לקוחותינו נמנים לקוחות פרטיים, משרד הביטחון, עיריות, קבלנים, מפעלים שונים ועוד. נשמח לראותכם נמנים בין לקוחותינו. תודה ולהתראות.